הכנסת ה-19 נפתחה לראשונה בשבוע שעבר, זה היה בעיקר טקסי וחגיגי, כשהעיניים נשואות מאז למסע ומתן הקואליציוני. המליאה לא מחכה להקמת הממשלה ותתכנס כבר ממחר, כשעל הפרק נאומים של חברי הכנסת החדשים בפעם הראשונה. אני אגלה בקוריוז שהיום הגעתי לכנסת וביקשתי מהשומרים שמכירים אותי הרבה מאוד שנים פה מהעבודה מאחורי הקלעים אם הם מסכימים שאני אעמוד רגע על הדוכן כי מעולם לא עמדתי שם כדי שמחר לא תהיה הפעם הראשונה שאולי סף ההתרגשות קצת תרד אז עמדתי, בדקתי איך, שאני יודעת איך להוריד את הדוכן והכל אז אני מוכנה 9 חברי כנסת תקבלו את הזכות לנאום מחר, והבולט שבהם הוא יאיר לפיד. ההישג שלו בבחירות יפנה אליו את הזרקורים, אבל גם לשאר חברי סיעתו יש מה לומר. אני אדבר על המשמעות להיות יותר רחמנים, יותר שוויונים, יותר רגישים בינינו. אנחנו מדברים כל הזמן על ביטחון, ביטחון. ובסוף, כפי שזה נראה היום, נראה כאילו לא יהיה על מה להילחם. השסעים, העוני והניכור שיש, ואני אדבר על זה כמובן. חברי הכנסת עוד לא התרגלו לחשיפה למקומם החדש, חלקם גם לא שוכחים את המקום ממנו הם הגיעו. אני מדברת על שני אירועים מכוננים בחיי, שזה רצח רבין, ופיגוע שהראה לחברתי הטובה חן פלד קינן, שאיבדה את ביתה ואימא שלה בפיגוע. ומשם אני ממשיכה. לא כולם רוצים לספר על מה הם מדברו. מה, אתה חושב שאני אעשה ספוילינג לנאום שלי? אבל הסכימו לתת טיפ על בניית הנאום. אני לא יכולה בתוך נאום אחד להכניס את כל האני מאמין שלי. ואני גם לא רוצה לעייף. ואני רוצה לדבר על הדברים העיקריים. אז כשאתה מנסה לתמצת דברים, אתה צריך להקדיש הרבה מאוד מחשבה לתמצות, למינימליזציה. ובכלל נראה שהם לוקחים את עבודתם החדשה ברצינות הראויה. עברתי על חוקים רלוונטיים. התכוננתי, עשיתי עבודה. בסך הכל אני לא אדבר יותר מאשר 3-5 דקות, הנאום שלי יהיה מאוד מאוד קצר. בפוליטיקה הישראלית התברכנו בנבחרי ציבור שיודעים לדבר בצורה מרשימה. יש גם כאלו שדיברו פחות, אבל עדיין הגיעו גבוה. ויש כאלו שלעיתים מצליחים לקחת את הדברים בפרופורציות הנכונות. אתה גדול, אתה גיבור, אתה מדהים. אתה יותר מבריק משכטמן, אתה יותר מצחיק מסיינפלד. אתה מכדרר מהר יותר ממסי. אתה כדררת את זה לשער יותר טוב ממרדונה. אתה, אדוני ראש הממשלה, שמש העמים. אני הייתי הראשון שזיהה את גודל הכישרון שלך. המשמעות של המילה פרלמנט לקוחה מהמושג דיבור בצרפתית, וזה משהו שבהחלט אוהבים לעשות גם כאן בישראל. מחר הם יעלו לדוכן המליאה לראשונה, אבל לא בפעם האחרונה. בואו נקווה שהם גם יעשו לא פחות מאשר ינמו.